יש לנו עוד צי חדש בישראל, בטח מהמרהיבים מכולם, בטוח מהקשים מכולם. הצולל החופשי שהצליח לצלול אתמול במפרץ אילת לעומק של 100 מטר, צלילה ארוכה עם שאיפת אוויר אחת, בלי בלוני חמצן. גם מי זאת בדיוק הצעירה הזאת שהפכה לסמל הבליץ על לונדון, קפצה מהלהבות אל הרחוב, עם הרגיעה הלילה מגיעים גם הסיפורים הראשונים. אבל עכשיו קחו נשימה אחת ותנסו לחשוב איך אתם צוללים עם האוויר בריאות, לעומק של 100 מטר. זה בדיוק מה שעשה אתמול אלון ריבקין, שקבע גם שיא ישראלי חדש. שלום לך. ערב טוב, שלום שלום. דבר ראשון, שברת שיא, ברכות. תודה רבה. אחרי הכל מדובר בשיא לא פשוט. רק כדי שנבין ברמה הטכנית איך העניין מתבצע, אתה צולל למטה, בלי מסכה, בלי בלון, עמוק למצולות, כאילו כלום. כן, בוא נגיד ככה, הצלילה נערכה שאני ירדתי למטה, שאני מחזיק חגורת משקולות כבדה. החגורת משקולות לוקחת אותי למטה בלי מאמץ. וברגע שהגעתי למטה אני עוזב את החגורת משקולות ומטפס בעזרת המונופין. אבל מה, רגע, בכל הזמן הזה אתה לא נושם? פשוט לא נושם? לא נושם, עוצר נשימה, עוצם את העיניים, בלי מסכה. כמה זמן בערך זה אומר לא לנשום? פחות או יותר? הצלילה הזאת הייתה כמעט 3 דקות, 2 דקות ו40. איך עומדים בזה בכלל? קודם כל נרגעים. הצלילה נעשית ברגיעה מוחלטת. בלי שום אדרנלין, בלי שום לחץ, בלי שום מחשבה על אוויר. אבל תסביר, מה, אתה עוצם את העיניים, יורד למטה, חושב על מה? האמת היא שאני משתדל לא לחשוב, אלא יותר להרגיש. להרגיש את הגוף, יש הרבה תחושות במהלך הצלילה. ואם עוברת מחשבה, אז אני מזמן מחשבה חיובית. אבל באיזה שלב, נגיד, אתה יודע שהגעת לנקודת העומק הרצויה, שאליה רצית להגיע, ועכשיו אתה יכול להתחיל לעלות למעלה אל פני המים? אוקיי, אז קודם כל, ברגע שהגעתי, אני מרגיש את הנקודת פגישה עם המשקולת שהגעתי אליה. יש לי גם צפצוף בשעון שמראה לי שהגעתי עוד מעט, שאני שומע אותו. וגם אני פשוט מקבל איזשהו... המשקולת נוגעת במשקולת תחתית ואני ממש מרגיש את זה. תגיד, וזה לא מסוכן? אתה לא נושם שם הרי. זה לא מסוכן כל עוד שומרים על כללי בטיחות, כל עוד שומרים על סטנדרטים גבוהים של בטיחות, זה לא מסוכן. אתה מצליח לשכנע את המשפחה שלך? כי אם אני הייתי בן משפחה, אני חייב להגיד לך, לא הייתי משתכנע מההסבר הזה. אני חושב שהם כבר מכירים אותי, אני הרבה שנים עוסק בצלילה חופשית, ונראה לי כבר בשלב שהם סומכים עליי. ההורים שלי היו באותו יום שם, כך שהם איתי. אוקיי, אני מבין שאתה מתחתן עוד חודש, אז השאלה אם אשתך גם כן מרשה לך לצלול בלי מסכה לעומק 100 מטר. כן, האמת היא שהיא האישה תומכת. האישה איתי לכל אורך הדרך, לא מפחדת ולא עוצרת אותי. בכל אופן, אנחנו מדברים, הגעת ל-100 מטר במצולות, זה לדעתי מתחיל להתקרב לשיא העולמי. זה לא רחוק משם. אפשר להגיד שכן. רגע, שהוא? כמה השיא? מכל השיאים הישראלים שיש היום, זה השיא שהכי קרוב לשיא העולמי. שהוא? שהשיא העולמי עומד על 142 מטר. ואתה מתכוון גם אותו לשבור? יש כבר על פני השטח מתחילים לצוץ רעיונות ותוכניות. ואם בוא נגיד ככה, אני צריך קצת לוגיסטיקה יותר רצינית ממה שיש לי עכשיו, במידה וזה יתאפשר לי, יש מצב שנלך על זה. תגיד, ורגוע שם למטה 100 מטר מתחת לפני המים? יותר רגוע מאשר על פני המים. זה שקט שקשה להעביר במילים. טוב, אז אנחנו כנראה נצטרך לנסות בהזדמנות. בכל מקרה, תודה רבה, אלון, ושיהיה בהצלחה. בכיף.